פתח תקווה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא בבית הזה, בכל הברכות כולם, ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. כמו שכתוב פה, שהבית הזה יהיה ברכה, אהבה, הצלחה, מזל, בריאות ושפע, ושיהיה פה תמיד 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 את כל הטוב שבעולם אמן ואמן. קהל קדוש, כשאני מגיע לבתים, אז אני משתדל לגעת במה שקשור לבתי ישראל, לדוגמה שלום בית, כיבוד הורים, הדברים שקשורים לבית, שאתה נמצא הבית של האדם, לדבר על השולחן אוכל, שיש בו הרבה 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 טוב ומקשר וגם הרבה מפריד, שולחן זה הרבה דינים. תמיד אני מחפש נושא מסוים שיהיה מדובר על בני הבית, מה שעוברים בבית אחד עם השני, בין בעל ואישה, בין הורים וילדים, בין האחים בבית. היום בחרתי, בעקבות הרבה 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 פניות ושאלות בנושא הזה, לדבר על משהו שאולי קצת נפתח, קצת אופק חדש על ראייה, ראייה בחיים, על האופן שבו אנחנו חיים. ושאני אומר על ראייה, זה למה אנחנו הפכנו להיות אנשים שכל הזמן מתלוננים. אני מגיע להרבה בתים, וכל הזמן שאני יושב בין זוגות, בין אחים, בין הורים וילדים, מלא מתלוננים, תמיד תלונות, תמיד מחפשים מה לא בסדר, מה הוא לא בסדר, מה היא לא בסדר, תמיד יש תלונות. ואתה שואל, רגע, בוא נעצור רגע, יש גם משהו בסדר? יש דברים שהם בסדר? אז כן, יש מה, ואתה שומע מה בסדר, ואתה אומר לעצמך, בוא הנה, יש פה הרבה בסדר, יש פה מלא בסדר. לעומת מה ששמעתי אתמול שלשום, פה יש 99% בסדר, ועדיין יש תלונות, עדיין מתלוננים. התחלתי ככה טיפה, כמו שאומרים, יותר לחקור את העניין הזה, והכנתי שיעור שבעזרת השם הוא מכמה וכמה מקורות, ואני מקווה שאנחנו ביחד נתחזק בו. אם יהיו שאלות, כמו שאמרתי, אני אתן בסוף. אז בעצם יש קודם כל להבין מה השורש של העניין הזה, של מידה שיש רעה באדם. יש מידה רעה באדם ויש גם שורש למידה הזאת. וככה אומר הרב, יש לחקור מאין נובעת מידה זו באדם להיות קשה כל כך, עד כדי שקשה לו להיות מודה לקדוש ברוך הוא. כל העניין של חוסר סיפוק, מתלונן, מקנטר, בוכה, תמיד רע לו, לא טוב לו, לא מספיק לו, לא עשו לי, שתו לי, אכלו לי, בלעו לי, כל זה מגיע משאלה אחת שהיא יסוד כל הבעיות של האדם עם עצמו בנפשו, והם שיש לחקור מאין נובעת מידה זו באדם קשה כל כך, שקשה עליו להודות לקדוש ברוך הוא. יש לו בעיה, הוא לא יודע להודות על מה שיש. כל הרעות שיש לו זה מסיבה אחת, הוא לא יודע להגיד תודה. אומר הרב, והלא, לא כן מצינו בין בני אדם. כשבן אדם לחברו, כשאדם נותן לרעהו דבר, אפילו פעות ביותר. עכשיו, בן נותן לאבי משהו בקטנה. מה הוא נותן לו? קופסה, לאבי יש פה קולה בעיר, ויש לו תבלינים ופיצוחים מדהימים וטובים. בן פורת יוסף, הוא בא ואומר לו, מתנה ממני, אולי יש פה עוד אנשים שיש להם, אני לא יודע מה, כן? אני במקרה מכיר את הסיטואציה. הוא בא ואומר לו, אבי, אבי אומר לבן, בן, כך, הבאתי לך מהקולה, קשיו רפאלו. ובן כל כך אוהב קשיו רפאלו, שהוא אומר לו, תודה אבי. כמה פעמים יגיד לו תודה? אני לא יודע. אבל מן המובן לנו כבני אדם, דרכו של בן אדם, להגיד תודה על מה שחבר נתן לך. אתה עכשיו עוזר לי לעלות איזה קופסה הביתה. מה אתה מצפה ממני בתור בן אדם? עזרת לי לעלות קופסה. אתה לא מצפה ממני עכשיו להביא לך חצי מה שיש בקופסה, אני מאמין. אתה לא מצפה ממני שמחר גם אני אעלה לך, או שאני אחפש מתי לעלות לך. לא נראה לי, אבל מינימלי, מה אתה מחפש? תודה. תודה, נכון. אומר הרב, והלא בן אדם לחברו, כשאדם נותן לרעהו דבר אפילו פעות, בושו שלא להודות לו. אדם שלא מודה, הוא מה, זה בושה. מה, אפילו תודה לא תגיד? הוא מרגיש חוצפה מצידו כשאינו מודה לחברו.
אדם שהוא בן אדם, אני לא מדבר על פרא אדם. מדבר על בני אדם נורמטיביים. אני יודע שהיום הלא נורמלי הוא הנורמלי, והלא נורמלי הוא הנורמלי, והנורמלי הוא לא נורמלי, אבל בן אדם נורמלי, נורמטיבי, אם שכח להגיד תודה על עזרה של חבר שלו, אז הוא מרגיש שזה חצוף אני. איך לא הודיתי? לפעמים קורה לי גם אני, שמאוד מדבר על הכרת הטוב הרבה בשיעורים שלי, קורה לי שאדם לפני שבת עשה לי העברה של איזה סכום, ופתאום לא ראיתי את זה לפני שבת, או שחלילה ראיתי ולא הספקתי להודות לו, מהלחץ של החיים, מהטלפונים והשיעורים והלהכין, והבית והילדים והאישה והכל, ואתה יודע, וואלה, בזכותו עכשיו השבת שתראה יותר טובה, אני לא צריך לדאוג על מה שלא משנה מה, הוא עשה איתי טובה. לא הספקתי להגיד לו תודה לפני שבת, אבל מיד במוצאי שבת, לפעמים אומר לילדים, תזכירו לי להגיד לפלוני אלמוני מוצאי שבת תודה, שכחתי. למה? מה אני מרגיש? אני מרגיש שאני חוצפן. בן אדם עשה איתי טוב, נכון, הוא לא מחכה להחזרת הטוב. הוא גם לא מחכה, אני בטוח, לאיזה תודה. יש כאלה שאמרו לי, אם תגיד לי תודה, יש לי איזה 3-4 כאלה, שאפילו נפגעו ממני לאחרונה, כי אמרתי להם תודה. בסדר, הם גם התריעו בי לא להגיד להם תודה, אבל אני לא יכול לא להגיד תודה. אני מרגיש חוצפן אם אני לא אומר תודה. אז אחד מהם כבר למדתי איתו, אני אומר, תודה להשם שיש אותך. בסדר, לא לך. תודה להשם שיש אותך. גם את זה הוא לא כל כך מקבל, אבל בסדר, אני... ופה הרגשתי איזה חוצפן שלא אמרתי תודה. מוצא שבת מיד אמרתי תודה, כי אתה מרגיש חוצפה, מה? חבר עשה לי. אבא עשה בשבילי. אפילו הבן שלי הטיב איתי. אח שלי עשה למעני. יכול להיות ששכחתי יום יומיים, אבל אם אני לא אגיד לו תודה, מה אני? אדם נורמטיבי הוא מרגיש חצוף, הוא מרגיש בוינה, אני חוצפן, לכולם אני מודה. לזה לא הודיתי? נהיה הטרנד. לצערי, אני אומר את זה, יש לי הרבה שיחות עם הבן שלי על זה באוטו. אני אומר לו, ליאור, נהיה טרנד, ואיך הוא תמיד אומר לי, אבא, אתה לימדת אותי שלא כל דבר בעולם זה מובן מאליו, במיוחד לא הטוב. אני תמיד מלמד אותם. אל תראה בטוב מובן מאליו. ברע זה כבר נהיה מובן מאליו. אחד עושה לשני רע, זה כבר נהיה ברור. אחד עושה לשני טוב, זה כבר לא ברור. ואם אחד כבר עושה לשני טוב, שלא נראה את זה מובן מאליו. שנגיד תודה 1,000 פעם. כי תראה איזה עולם נהיינו. אחד מחפש את הרע של השני, אחד מחפש לדבר רע על השני, אחד מחפש לעשות רע לשני, והיום אתה רוצה לשמוע בשורה טובה, היא בתנאי שאתה שומע כמה רע לחבר שלך או לקרוב שלך. זה ממש בשורה מצוינת היום. אז אם כבר אחד עושה לשני טוב, זה לא מובן מאליו. ולצערי, דווקא הקרובים היום, צריך להודות להם על הטוב שהם עושים לנו. כי היום דווקא אתה, היום איך אני אומר לאנשים, אנחנו מדברים על זה בינינו הרבה. אומרים, דם זה לא מים. לצערי, מים יהיו יותר טובים מדם. הבן אדם בחוץ שאתה עוזר לו, מודה לך ומעריך אותך. הבן אדם בתוך הבית שלך לא מעריך אותך. למה? ההפך צריך להיות. הוא שבבית עזרת לו, עוד יותר צריך להודות לך, כי הוא בן בית שלך. נהיינו אויבי איש, אנשי ביתו, ככה מביאה הגמרא, ולצערי לשם הגענו. אבל זה לא נושא שיחה שלנו. אדם שמרגיש שעשו לו טובה ולא אומר תודה, הוא חצוף. ואם הוא מרגיש שהוא לא אמר תודה והוא חצוף, אז מראה סימנים שיש לו, הוא אנושי. למה? כי עשו לי טובה, צריך להגיד תודה. כי טוב לא מובן מאליו. תראה מה אומר הרב. אומר, וזה שלא הודה לו, מרגיש חוצפה מצידו שאינו מודה לחברו. אפילו כשחברו רק מראה לו מוצא הדרך לאן יפנה. עוצר רגע בכביש. פלוני, מה נשמע? בסדר. תגיד לי, אתה גר פה באזור? כן. הווייז התנתק לי, אין לי בטריה בטלפון, הכבל לא עובד לי, הכל מנהלה, כן. איך אני יוצא מפה? אני כבר שעה מסתובב כאן, איך אני יוצא מכאן? תראה, אתה נוסע ישר עד הרמזור, ברמזור ימינה? הגעת ברמזור ימינה, אתה תראה כיכר. בכיכר לא הראשונה, השנייה שמאלה, דוח עד הסוף ישר, אתה תראה שלט שכתוב לך תל אביב ימינה, אל תפנה בה, תל אביב השני, כך זה ימינה. בסדר? שלא, אתה עושה, אתה? מה הוא אומר ישר? תודה, אחי. וואלה, עזרת לי. על מה? על שכיוונת אותו לצאת מאיזה משהו שהוא היה בו ללא מוצא. על אחת כמה וכמה חבר בשעת צרה של ממון, ועזרת לו. או, כמה צריך להודות לו. היום מי עוזר אחד לשני? היום להלוות בריבית נהיה מצווה. להלוות לחבר בלי ריבית, זה לא, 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 לא. אני רוצה רווח על כל דבר, אז חבר כבר נתן לך. ולא גבה ממך עמלה. איזה דבר גדול זה. בימים שהיוקר יאמיר, והמחיה יקרה,
ואנשים מתאבדים אין מה לאכול, ואנשים היום לסגור דלק, לנסוע פעם אחת יותר מה שתכננו. אולי אתם לא עוברים את זה. אני נמצא עם אנשים, מדבר איתם. אנשים אומרים היום, אין לי דלק לנסוע עוד 100 קילומטר מיותר בחודש. אין לי. היום אנשים עושים ביטוח על מדד קילומטרים. גם את זה יש היום. תראו לאן הגענו. אז אם כבר חבר מציע את עצמו, מי יש לו? אין לו, לא משנה. הוא נותן לך משלו. הוא מוציא אותך מהנקודה שאתה רואה, אין מוצא. אתה בטוח שאתה באיזה נקודת אל חזור, והוא פותר לך, הוא מחזיר אותך לימים של נחת, לימים של שלווה. בן מציע לך, בן נתן לך ממש, בן עשה למענך באמת בסוף. כמה צריך להגיד תודה. אומר, הוא מלא הוא בהודעות לחברו. אדם נורמלי, מודה לחבר שלו תמיד, מודה לכל אחד שעזר לו תמיד. אומר, אבל לא כך מצאנו כולם בבני אדם. לא כך מצאנו שכל בני אדם ככה לצערי. ומצינו כפויי טובה שבאדם. ומתחיל כל זה, כל הכפיות טובה, אומר הרב, מתחיל מזה שכלפי הבורא אינו מודה. אם כלפי הבורא אינו מודה, שכוחו של הקדוש ברוך הוא גדול משל כל בשר ודם, איך יודה לבני אדם? הוא אומר, השורש, היסוד של הכפויי טובה, זה שהם כפויי טובה למי שנתן להם בכלל. לא אחד שבא להרים לו סל, אחד שנתן לו כוח להרים בעצמו סל. הרי אתה קם בבוקר, כן, מי העיר אותך? האם אבא שלך מעיר אותך, אתה אומר לו, תודה, בזכותך לא איחרתי. יפה, אשריך. אבל מי זה שנתן לך לפקוח עיניים? מי הוא פוקח עיוורים? מי הוא מתיר אסורים? מי הוא כופף, מי הוא זוקף כפופים? מי הוא? בורא עולם, אתה לא מודה. אתה קם בבוקר, מפה אתה למד, יהודים. דבר ראשון, משפט ראשון, מילה ראשונה. אות, מודה, אני לפניך. אומר הברטנורה, למה התחלנו במודה? לדעת, יהודי, קודם כל זה מודה. לא מודה, לא יהודי. אין לו תודה, לא יהודי. אין לו הכרת הטוב, כפוי טובה, איבד היהדות שלו. למה התחלנו לא בהודעה, אלא מודה? אומר, מם, זה אות ראשונה. אומר, כל מי שקם בבוקר ולא מודה, כל מי שחי חיים בלי להודות, כל מי שחי חיים בלי להגיד תודה, כל מי שקם בבוקר ולא מתחיל עם מודה, אז מודה, אות ראשונה, זה מם. ומם זה אותיות מום, יש בך מום. אתה מום, אתה אדם עם מום, איזה מום? מום, כל אדם שלא יודע להודות הוא מום, מהלך. אתה אדם עם מום, יש בך פגם. אדם שלא יודע להגיד תודה הוא אדם פגום. כל מה שאתם רואים היום של בני אדם ממורמרים, בני אדם עצובים, בני אדם לא מסופקים, בני אדם ממרור בחיים, לא רק בפסח אוכלים מרור, כל השנה מר להם. היסוד לזה אומר הרב, וכלפי הבורא אינו מודה, כלפי מי שאמר והיה עולם, כלפי מי שבסופו של דבר עושה את הכל, הוא לא חייב לך, הוא מחיה אותך, זן אותך, מסדר לך עבודה, מסדר לך דברים, מציל אותך בדקה ה-90, עושה איתך ניסים ונפלאות, עצם זה שאתה פותח עיניים ואתה רואה. אתה לא מודה, איך תודה לבני אדם? אדם שאין לו תודה לקדוש ברוך הוא, אדם שלא מתעסק בשבח והודעה לקדוש ברוך הוא, אל תצפה ממנו שהוא יהיה עם הכרת הטוב אליך. אין לו הכרת הטוב אליו, אליך יהיה לו. אתה משוגע? אומר, והלא מאמינים אנו, שהקדוש ברוך הוא נותן כוח חיים רגע לבן אדם. הוא הזוקף כפופים, מתיר אסורים, מלביש עירומים, וכל פרטי טובתנו ממנו. הכל ממנו התברך. אומר, ולמה יקשה בעינינו להודות להשם? כאילו, מה קשה לאדם להגיד תודה רבה להשם? לא הבנתי, מה קשה לך להגיד תודה שאני בריא? תודה שאני יהודי, שיש לי שבת. תודה שאני רואה בלי רופא. תודה שאני אוכל בלי איזה צינורות. תודה שאני הולך בלי פלטינות וקביים
וחס שלום עם כיסא גלגלים. מה קשה לך להגיד תודה? אומר, אתה רואה אנשים בריאים, שלמים, יש להם עבודה, יש להם אישה, יש להם ילדים, יש להם הכל. והוא מכלום לא מבסוט. משום דבר הוא לא מרוצה. כל מי שעושה איתו טובה, הוא חושב שמישהו חייב לו. דעו לכם, אם יש לכם חבר, יש לכם אפילו חס ושלום, אני לא רוצה פה חס ושלום לסכסך בין הורים לילדים. אבל חס ושלום, אם יש לך ילד שחושב שאתה חייב לו בתור אבא, שתדעו לכם, חרם על הילד שלך, הלך על הילד שלך, הילד הזה יצא רשע גדול. אם אתה לא תתחיל לחנך אותו, אני לא חייב לך. אני לא חייב לך. כל מה שאני עושה איתך זה מאהבה וחסד כלפיך. אני לא חייב לך. זה שאתה צריך להרגיש שאתה חייב לו, מצוין. הילד צריך לדעת, אבא לא חייב לי. אם ילד יתחיל לחשוב, אבא חייב לי, אתם יודעים לאיזה מצב הוא יגיע? שביום של החתונה של אבא שלו יהיה רק 40 אלף לתת לו, לצד השני יהיה 70, הוא תמיד ירגיש שאבא 30 אלף לא נתן לי. זה הילד הזה גודל להיות כפוי טובה, לא מכבד הורים, נצלן, מתונף, גזלן, אשכן, לא מסופק, כל הצרות יבואו על הראש שלו. למה? בגלל האופי המלוכלך והמתונף שבו. ילד צריך לחנך אותו, תהיה עם הכרת הטוב. אני יוצא מהמסעדה עם הילדים שלי עד היום, כל אחד באמצע נסיעה, מושך לי את היד, נשק לי את היד. למה? חינכתי אותם, לא משנה מה קיבלת. עשינו קניות לבית, נכון שגם אני אוכל, גם אתה אוכל. אני קניתי, תגיד תודה. קניתי לך בגדים, אני לא חייב לך. אני רוצה שתהנה, שתתלבש, שיהיה לך הנאה. אני לא חייב לך, תגיד תודה. לא תודה לי היום ואני אשים שלום עוד לי ואתה איבדת את הערכה, אני אפסיק לתת לך. כי אם תאבד את הערכה כלפי בגד, אתה תאבד הערכה כלפי כל דבר שאתן לך. וילד שמאבד הערכה, הוא מאבד צורת חיים. ומי שמאבד צורת חיים, כמה שהוא לא יחיה, כל שנה שהוא חי יותר, החיים שלו זה יותר מרורים, יותר, יותר, יותר ויותר קשים. וכל שנה שהוא יעבור כאן, אולי יחגגו לו עוד שנה, אבל החיים שלו זה לא חגיגה גדולה. לכן מלמד אותנו הרב ואומר, אומר, והלא היה צריך האדם להיות מודה לקדוש ברוך הוא בכל רגע ורגע. למה? שעושה איתו טובות וחסדים. ואם היה הולך איתו כמידת הדין, זאת אומרת, על כל דבר קטן שאתה חותם מול השם, אתה צריך לקבל עונש, אתה לא היית נשאר פה. אני היום לא הייתי פה. אבי לא היה פה. בן לא היה נמצא כאן. אף אחד לא היה פה. כולנו חטאנו. מה השם עושה? מרחם עלינו. וכנגד עוד מטיב איתנו? אתה עוד יש לך שאלות הקדוש ברוך הוא. למה? קראת ספר? ספר שהוא ישיר לכולנו. תנ"ך. תורה הנביאים כתובים. ספר הדרכה לחיים, איך להיות טוב ונקי ומקיים ציווי השם. כשאתה עולה לכביש, אתה יודע תיאוריה בעל פה. אם לא היית יודע, לא היית מקבל אפשרות לעבור טסט. אם לא היית יודע לנהוג במעשי, לא היית מקבל גם רישיון לעלות על הכביש. עברת תיאוריה, עברת טסט, עכשיו אתה יכול לנהוג. תעשה טעות, או ישללו לך את הרישיון, או תשלם בצוהר, או כנסות, או מיליון ואחד עונשים, כי אתה פשוט לא יודע לנסוע על פי החוקים בדרך. אם על פי הדרך אתה לא יודע לנסוע ואתה מקבל עונשים, מה עם דרך השם? מה עם מסילות השם שאתה סותם מהם ואתה מתהפך ואתה עושה שטויות? השם חס עליך, השם רחם עליך. אם קודם לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אתה יודע שטעיתי ולמרות זה נתת לי עוד אפשרות לחיות. אבא, אני מעדתי מולך ונתת לי עוד אפשרות לתקן. כמה צריך כל היום לעמוד מול השם ולהודות? כי בסוף תגיע המכה. בסוף יגיע העונש. בסוף יגיע הרגע שהקדוש ברוך הוא דן כי דיין הוא. לכן שאדם נפטר, נפטר כי יש דין בעולם. אם לא היה דין, לא הייתה מיטה. לכן אדם שנקבר לו קרוב, או בכלל שומע על קבורה, או על מישהו מת, אז הוא ישר מברך, ברוך דיין האמת. אז אתה חי. אתה נושם. אתה לא צריך מכונה שתחליף לך ותזרים לך את הדם בגוף. זורם לך לבד. אתה קם בבוקר, השתבח שמו לעד, אתה נושם לבד. אתה לא צריך מכונת החייאה ואתה דואג שאם יהיה הפסקת חשמל והגנרטור לא יעבוד, הלך הבן אדם בלי המכונה. יש לך מכונה פועלת שהשם מפעיל אותה. אם הוא יפסיק להפעיל אותה, אתה לא תהיה. אתה פעם חשבת, קמת, אמרת, צעקת, זעקת, אבא תודה. אחר כך אתה מצפה מאותו אחד שאין לו תודה להשם, שהוא יודה לך.
הרי מה אתה יכול לעומת השם? אתה יכול לתת לו 100,000, השם יכול לתת לו, להוציא אותו מחוב של 20 מיליון, בשנייה. הרי ישבתי עם כאלה, שהיו חייבים 20 מיליון, הקדוש ברוך הוא שלח לו מישהו, קישר אותו עם מישהו, והמישהו שהוא קישר אותו, סידר אותו, לאט לאט סגר לו את החובות, והיום הוא בעצמו בפלוס 20 מיליון. זאת אומרת, השם יש לו דרכים לעשות ניסים. הוא עושה את זה דרך בני אדם, לכן זה נקרא שלוחה, אנחנו שלוחים של השם. אז אתה פעם מודה לקדוש ברוך הוא? אני שואל בן אדם, אתה מודה להשם על מה שיש? כשאני שומע אותו אומר לי, מה כבר יש לי? מה יש לך? אני מכיר את אשתך, אתה זכית לאישה, מפעל הפסדר, אז יש לי אישה, מה שווה שיש לי אישה ואין לי? אני נזהר ממנו. אני אומר לעצמי, רונן, אם על אישה כזאת אומר איזה אישה, מחר נגיד גם איזה רב, מה הרב? יחליף אותי בשנייה, ימחור אותי בשתי שניות. זה פחד פחדים, זה כלב נאמן ממנו. זה טוב הכלב מן האדם. זה הכלב אומר תודה להשם, זה אפילו בדרגה של כלב הוא לא יכול להיות. לכן כתוב פני הדור כפני הכלב, רק פני הדור כפני הכלב. אפילו כלבים הם לא יכולים להיות. לדרגה כזאת הגענו. והטוב הבהמה מן האדם, זה דור שבא בו משיח, שהיום בהמה לא מסוכנת כמו בני אדם. בהמה תגיד לך תודה. כלב שתאכיל אותו ישמור לך על הבית. אדם שתאכיל אותו יגנוב לך את אשתך. לכן ממשיכה הגמרא ואומרת, ואומר הרב, כשרגיל אדם להודות לקדוש ברוך הוא רגע רגע על טובותיו וחסדיו, אז הקדוש ברוך הוא תמיד פושט ידיו עליו. וכך היו אומרים רבותינו וחכמינו וקדושינו. וככה כתוב בן ישמד קולך, היום בבוקר מי שהתפלל קרא. ואילו פינו מלא שירה קיים. אומרת הגמרא, מה זה ואילו פינו מלא שירה קיים? מה זה שירה? טוב להודות להשם. טוב לשיר להשם. אז ישיר משה. אנחנו כל היום, מה צריך לעשות בפה? לשיר. לא באורוויזיון. לא עם בגד ים, להיות גאים בזה. במה אתה גאה? איזה גאווה ישראלית שבת ישראל, ילדה, בת ישראל. בת ישראל, לא גויה. בת 20. כולם אומרים שהיא גאווה ישראלית. אולי גאווה ישראלית, אבל לא גאווה יהודית. גאווה יהודית זה אישה קדושה. גאווה אולי ישראלית זה אישה ערומה על במה. אבל זה הגאווה הישראלית היום. אישה ערומה על במה, רוקדת, גועל נף, אבל זה גאווה ישראלית. זה לא גאווה יהודית. גאווה יהודית זה הבת שלי, קדושה צנועה וטהורה. שאת החלקים הצנועים שלה רק בעלה יראה, רואה וראה. אבל גאווה ישראלית כנראה, זו הגאווה שבזמן שאנחנו כאן, יש גאווה ישראלית בכל העולם. מה זה? מה זה נשמד כל חי? זה אילו פינו מלא שירה קיים. הפה שלך צריך להיות תמיד מלא קיים. מים, תמיד מים. מה זה מים בפה? שירה קיים, כל היום. מה קיים? מה היה מושא? כל היום מודה לקדוש ברוך הוא. השם אומר לו תיפתח, הוא נפתח. ואז הוא מוחא כפיים, הוא נסגר. תמיד הוא מודה להשם. כל הזמן הים בהודעה להשם. כל הזמן תודה. אתה הולך ל... למה? רבי נחמן אומר, מי שהולך למקום שיש בו מים, ים, זה מרגיע לו את הנפש. למה? הוא נמצא מול המקום שהכי מודה להשם, זה המים. זה סוד, סוד בקבלה. אדם שהולך לים, זה סוד עצום בקבלה. אדם שהולך לים, הולך למקום שהכי מודה לקדוש ברוך הוא. הים, כולו הודה לקדוש ברוך הוא. כולו הודה לקדוש ברוך הוא. הים, כולו מודה לקדוש ברוך הוא. כולו עושה רצון השם. כל גליך ומשבריך עליי עברו. אומר דוד המלך, כל הגלים והמשברים שעברתי, זה הכל תודה להשם. זה הקדוש ברוך הוא רק, הים זה סוד. האדם שהולך לים, יש לו נפש יותר רגוע. אדם שהולך לים, רואה את הים מולו, נהיה לו שמחה, נהיה לו רוגע, נהיה לו שלווה, פתאום מסתדרים לו המחשבות. פתאום הכל לא השתבח שמולד, למה? אומר רשב"י הקדוש, עכשיו היינו בהילולה, חגגנו את ההילולה שלו. אומר הים הוא המקום עם הכי הודעה להשם. עם הכי הודעה להשם.
אומר, ושאתה נמצא מול מי שמודה, אתה הופך להיות ישר, אגון, עם מחשבות טובות, עם דיבורים טובים. תבוא עכשיו, תשב עם אדם עם הכרת הטוב. תמיד יש לו הודעה, תמיד הוא מודה. תראה איזה כיף ישבתי איתו. כל דבר קטן שאתה עושה לו, תודה אחי, תודה. כל דבר קטן שאתה מביא לו אפילו את זה, תודה אחי, באמת תודה. איזה כיף להגיש לו. איזה כיף לתת. איזה רוג הזה עם אחד כזה. לחיות עם אחד כזה. אישה כזאת, היא מלא, איזה כיף, כל דבר קטן. בוכה, אני לא מאמינה. מה לא מאמינה? מה, אתה עושה את זה בשבילי? כן, מגיע לך. מה, אתה חושב שמגיע לי? איזה חלום. היום אתה נותן לצמיד, מה אומר אתך? זה לא יעלומים, זה זרקונים. השם ייתן לך זרקון בעין, ותהי עיוורת 20 שנה, אמן. זה התודה שלך. חשבתי שאני שווה יותר. 2,200 שקל עלה לי. בסדר, אז יעלומים עוד 5,000, כאילו מה, תמות? לא, אני אמות, אתה תמות, אמן, מה אני אגיד לך? זה התודה שלך. אחת כזאת, סכנת חיים. זאת מסוכנת לכל הסביבה שלה. אולי לרחוקים לא. לקרובים בטוח, כן. למה? אין לה תודה על כלום. אני מכיר גבר, יש לו אישה מנקה, מסדרת. אני שואל אותו, טוב, נקי לך? כן. סודר לך? כן. אוכל טעים? כן. בינו לבינה, שאתה הולך לישון איתה. כיף לך? כן. מספק אתך את מה שאתה צריך בחיים? כן. אז מה לא טוב לך? לא, תשמע, זה... שמע, אתה כפוי טובה. אתה כפוי טובה. אתה מסוכן לעצמך, יותר מלי אתה מסוכן לה. אתה כפוי טובה. אתה כפוי טובה. אחד כמוך יכול מחר להוריד את הכיפה. למה? כי אם אתה כפוי טובה, אתה כפוי טובה על מלא. אתה לא רואה את הטוב שהשם עשה איתך. היית בחובות, השם הוציא אותך כן. היית בבעיות, השם הוציא אותך כן. למה אתה לא זוכר את זה? אז נכנסת לבעיה חדשה. זה משהו קטן שאתה צריך לעבור אותו, תיקון. תגיד לה שם תודה. לא, אין לו תודה. סכנת נפשות. איך אדם צריך להיות בפה שלו? שהפה שלו מלא שירה קיים. כל היום להגיד תודה. לנסוע באוטו, אבא תודה. תודה שבכלל יש לי אוטו, שיש לי דלק היום באוטו. אבא תודה שאני רואה לבד את הכביש. שאני לא צריך נהג. מה אין לך נהג רבנו? לא. למה? אני לא נכה. מה, אבל מה, מישהו... לא, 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 אני נוהג לבד. למה? חס ושלום שאני אתבגר ואני כבר לא אראה את הכביש, אולי אני אבקש עזרה ממישהו. אני רואה את הכביש? כן. לא הבנתי. אני עולה במדרגות, אני צריך שיעלו אותי? לא. למה? כי אני לא נכה. גם בכביש אני לא נכה. איזה כיף זה, אתה באוטו. יש לך את כמה דקות שלך עם עצמך. אבא, תודה. תודה. אדם שמודה מתחיל להרגיש נפש בריאה. סיפוק מהחיים. לכן ממשיך בנשמת כל חי ואומר, אין אנו מספיקים להודות לך השם אלוקנו על אחת מאלף אלפי אלפים ורוב רבי רבבות פעמים. שמה שאתה עושה איתנו? מי זה יהודי אמיתי? לא משנה מה קורה לי, אבא, אני חי? כן. יש לי מה לשתות לאכול? כן. בסופו של דבר, יש לי מה שיש לי, אני מכיר זוג אנשים. שאני בעזרת השם ביום שני אצלהם בבית. אני כן נרבה שאני אפגש איתם. זוג 22 שנה בלי ילדים. הוא אומר לי, הרב, אני רוצה שתדע, אם יש משהו בפה שלי כל יום שאני אומר להשם זה תודה. הוא אומר, אחד הדברים שאני אומר לקדוש ברוך הוא כל יום, לפני תביא לי, חסר לי, לא, אין, אבא, כל תודה, אבא תודה, אבא תודה. תודה, תודה על אישה שיש לי, תודה על עבודה שיש לי. תודה שאני יכול לעשות יותר מחומש. תודה שיש לי הכנסה, פרנסה פה שאני יכול לתת לך, לתת. תודה שאני יכול להיות נותן ולא מקבל. היו לי ימים הוא אומר שהייתי צריך לקבל, לקבל, לקבל. לא היה לתת. גם שם אמרתי תודה. זה יהודי. יהודי זה לא מסתכל מה אין לי. זה יהודי מסתכל כמה יש לי. אפילו אם יש לו מעט. המעט הזה יגרום לו להיות יהודי, יהודי מסופק. כי יהודי שהוא לא מסופק, הוא יכול לרדת לרמה של יותר גרוע מגוי. סמים, אלכוהול, זנות, עריות, לא מסופק, האישה הכי טובה בבית הוא יחפש בחוץ. האוכל הכי טוב בבית הוא יחפש של מישהי אחרת. למה? יהודי לא כמו גוי. גוי לא מסופק. יהודי לא מסופק, נופל לרמה מתחת לגוי. כמה צריך להתחזק בזה. לכן ממשיך הרב ואומר,
ואם יעשה אדם חשבון של אחת מאלף אלפי אלפים, יצא שישכיל ויעשה חשבון נפש עם עצמו וילמד, וידע שחסדי השם עליו מיליארדי מיליארדי פעמים היו, שאתה לא היית יכול לצאת מזה, ויצאת מזה. מי יוציא אותך? נכון, פלוני. קודם כל להגיד לו אלף פעם תודה. אוי ואבוי אם לא תהיה לך קראת הטוב אליו. הרעה שהייתה לך תחזור אליך שוב. למה? אומר שלמה המלך, משיב רעה, תחת טובה, לא תמיש, לא תמוש, הרעה מביתו. זה שעשה לך טוב, אומר השם, רגע, רגע, רגע. קודם כל תודה לו. אל תשכח את הטובה שהוא עשה איתך. אחר כך, לפני או אחרי, לא אכפת לי, אומר השם. אם אתה מכרת טוב, אתה קודם כל תודה לו. אבל תבוא אליי אחרי זה, תגידי, אבא, תודה ששלחת אותו, כי אני שלחתי אותו. אני פתחתי את ליבו. אני גרמתי ללב שלו להיפתח אליך. אני גרמתי לו שיהיה לו את האומץ, את הכוח, את הרצון לעשות טוב איתך. כנראה שאתה זכאי. עודת לו? קודם כל, אם לא תודה לו, ותהיה כפוי טובה וחצוף אליו, הרעה שהייתה לך תחזור אליך, ואין כבר מי שיפתח את הלב אליך, כי אני לא אפתח את הלב אליך לאחרים יותר. אני אסגור להם את הלב אליך. אני אגרום להם אפילו לסלוד ממך. כי אתה חצוף לי הכרת הטוב. כמה אומר הקדוש ברוך הוא, אני מדגדג בזה קלה כבחמורה, שאם אין לך כבוד והערכה לבני אדם, בטח שגם אין לך כבוד והערכה לבורא עולם. כי מי שכפוי טובה לבני אדם, הוא בשורש וביסוד שלו, הוא כפוי טובה למי שאמר והיה העולם. לכן, כותב הרב, ומדייק בכך שכותב השומר אמונים רבי אהרון רטה הקדוש, אומר האדם חייב להגיד תודה לא רק על ניסים שעושה איתו הקדוש ברוך הוא, אלא ניסי הטבע, שלמרות שעשה עבירה בלילה, קם בבוקר בריא ושלם, צריך להודות לקדוש ברוך הוא, שלא לקח ממנו במידת הדין, והניש אותו על פי מעשיו. רק על זה תגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, תודה, נגעתי באישה הזאת, לא שנשוי לה, בלי יותר, קמת בבוקר? עזוב שקמת עצוב, אתה עצוב כי עברת על הלכה מאוד יקרה. אבל קמת בבוקר, רק על זה תחייך, תגיד תודה להשם, שהקמתי אותך בכלל. לכן, בכל רגע ורגע, יהיה מן המודים, ויעשה חשבון כל יום וכל לילה, שנקרא מראה דחושבנה, ויחשב כמה עבירות עבר היום, ולמרות שעבר אותם, מרגישו, חשו, אוכלו, שותהו, ישנו, מתעוררו, רואהו, וכל היתר יש בידו, ומחזיק בידו, וזן אותו השם, ומפרנס אותו, שנאמר מי יחיה ומזון, נותן לו לאכול ולישון, ויש לו עבודה, ויש לו חיים, ויש לו משפחה, ויש לו אהובים ואוהבים, שזה נס גלוי בפני עצמו, ואינו מודה, כפוי טובה שכמוהו, סכנה הוא לעצמו, הוא לסביבתו, אומר הרב, הוא סכנה מהלכת. לכן, לפני שאתה מתחיל לך על תפילת שחרית, לפני פתח אלי, לפני, הרי אני מגלה דעתי שמעתה, לפני הכל, מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך, אמונתך. מיד אחרי, ברכות השחר. הולך נוטל ידיים, על נטילת ידיים. הולך לשירותים, אשר יצר את האדם בחוכמה, וברא בו נקבים נקבים, חלולים חלולים. אתה יודע מה זה בן אדם לא יכול ללכת לשירותים? מה זה יש לו דלקת במערכת השתן, בשתן? מה זה יש לו חס ושלום בעיות בחלולים חלולים? נקבים, אתה יודע זה... סבל, מי הבטיח לך שאתה אמור לך את השירותים והאיברים בגוף צריכים להיפתח בקלות ולהיסגר בין, מי הבטיח לך את זה? הקדוש ברוך הוא אומר, אתה לא תגיד לי תודה? יום אחד אבן קטנה, אפילו לא גרם במשקל, ת,
תגרום לך לצרוח לקדוש ברוך הוא, תצילני. לזה אתה רוצה להגיע? שהרי כל המודה אינו צריך להודות אחרי, אלא מספיק כשכך שמודה לפני. אתה מודה לי. אומר השם, אתה כבר שלי. טוב להודות להשם. טוב לזמר, לשמחה. להגיד בבוקר חסדיך. תתחיל להגיד תודה. פשוט מה? הכל מובן מאליו אצלך. לכן אתה כזה נהיית נבל וכפוי טובה. אבל מי שנהיה נבל וכפוי טובה, כי הכל מובן מאליו אצלו, הקדוש ברוך הוא ייתן לו כזו סתירה ומכה, שהוא יתחיל לחפש שוב טובות ולמי להודות. עד שאולי אחד יתעורר ויגיד סוף סוף, תודה. לכן, מסיים הרב, את החלק הראשון, פה בחקירה הזאת של למה אדם הוא כפוי טובה, אומר, ואומנם אומרים אנו בפינו ברכות רבות באופן פרטי, על כל טוב, על כל טובה והנאה שנהנים לנו מהבורא. אומנם, מדוע הרגש שאינו מתפעל, כפי שמתפעלים אנו בני אדם מטיבים איתנו? חבר עוזר לך? אתה, וואו, עזר לי, יפה. אומר הרב, אני רוצה גם תודה לקדוש ברוך הוא שעוזר לך רגע, רגע. תתפעל. אבא, התאהבת איתי. אבא, שלחת לי מישהו שיעזור לי. אבא, הנה עוד מישהו עכשיו דואג לי שבשבת יהיה לי מלא. למה אתה רואה את זה מובן מאליו? אלופים אתם. עושר בעין או עושר באלף? עושר... תאמין לי, עושר באלף מביא גם את העושר בעין. עושר בעין לא מביא עושר באלף. יש כאלה עם עושר בעין שעושר באלף, מה זה רחוק מהם? לפני אלפי שנות אור. אני יודע שבחוץ הם קודם כל בוחנים, תואמים, חווים, אחרי זה אומרים, היא טובה שם, לא טובה שם, נראה. אצלנו קודם כל רואים שהיא בן אדם, אחרי זה גם זה יגיע. היום איך אמר לי פעם הרב שלי? אמר לי, אנשים מגיעים להר אחרי יומיים ואחרי זה מתגלגלים למטה. הוא אומר, אצלנו היינו כל יום עולים, עולים, עד שמגיעים, לא רוצים לרדת, נהנים מהחוויה, כי לקח זמן לעלות. העניין של בינו לבינה נהיה כל כך זול, שאחרי יום יומיים, שלוש, שבוע, חודשיים הוא נפרד מנה, כי זה אותה מנה. אבל אם חיכית כל כך הרבה לזה, אתה לא תרצה לעזוב את זה, כי יש לזה ערך, כי חיכית. היום לא מחכים לכלום, הכל מגיע מהר, ואז גם זורקים מהר. אבל כשמחכים ולוקח זמן, יש ערך לדבר, אז רוצים להשאיר אותו לנצח שלך. כן, כן, ככה זה בחיים כמעט בכל דבר, במיוחד בעניין הזה. יש אחת שאומרת, אתה מבין, עושה על מזדה וזאת על האודי? היא רואה בזה שהיא מסכנה וזאת היא מאושרת. זאת היא שלא יודעת מה זה מזדה, פורד, קאיה. אז לא משנה על מה היא תיסע, היא תרגיש שזה מספיק לי, אפילו סוברו בלי טמבונים. תמין כמה התמימות, כמה הפשטות, יכולה לגרום לאדם להיות מאושר גם בלי עושר בעין? הבנת בן שמעיה? כל דבר כסף. לכן, צריך לדעת דבר גדול ככה לסיום השיעור. צריך לדעת דבר גדול. תמיד, תמיד, תמיד צריך לבחון את האדם שעומד מולך. בדרך כלל אפשר, דיברנו על זה בשבת עם הילדים שלי, הבת שלי והחתן היו אצלי. אז מיד איך שקמנו בבוקר, אז דנו על זה בשולחן, אכלנו ודנו על זה. אני רוצה שגם אתם תעשו את זה עם הילדים שלכם בעזרת השם, כן? עם כל אחד שאתם יושבים, תדונו איתו לדעניין הזה, זה חשוב. דנו על נושא מסוים, על כמה חשוב לא להיות עיוור שמכירים בדייט או בשידוך. כמה חשוב לא להיות עיוור. למה? כי כשאתה עיוור, לא משנה מה היא תגיד ותעשה, אתה לא רואה את המינוסים שלה. היופי שלה מאפנט אותך. המשחק שלה קונה אותך. אבל אם נצא רגע החוצה לעולם הדייטים, השידוכים, ששם אנחנו אמורים קודם כל לפתוח את השכל, לעבוד עם הראש. לעבוד עם הראש זה לראות את הדברים בה שהיית רוצה שיהיו בה גם אחרי החתונה. וזה הדברים הכי אלמנטריים, פשוטים, בסיסיים, חובתיים לכל אישה וגם איש. זה להיות אדם מסופק. אתה לוקח אותה פעם בלאיזה מסעדה.
היא מתרגשת מזה? כן. כי יש כאלה שכבר לא מתרגשים מזה. עכשיו, זה או כי הם היו יותר מדי, או כי הם כבר לא מעריכים את המסעדה. אתה יודע מה זה לחיות עם אדם, עם גבר או עם אישה, שכל מה שלא תיתן ותעשה לא עולה, לא מספיק לה או לא? זה כבר לא חיים. לכן אחד הדברים הראשונים שצריך לבחון ביני לבין אחי, ביני לבין אבא שלי אפילו, ביני לבין אמא שלי, ביני לבין הבן שלי, ביני לבין בת שלי, ביני לבין חבר שלי, ביני לבין האישה שלי, בינה לבין בעלה. כמה הוא מעריך אותי? כמה הוא מסתפק בי? כמה כיף לו ממה שאני נותנת לו, יוצרת לו, עושה למענו ביכולות שלי? כמה הוא מעריך את זה שאני מתאמצת? לחיות עם אחד, גבר שלא מעריך התאמצות של אישה, אתה הפכת אותה להיות האישה הכי מסכנה. הפכת אותה לכלי מסכנות אחד שלם, שכל מה שאני עושה לו, לא מספיק לו. ותאמינו לי, המכה הכי גדולה של גבר כזה, זה לקבל אישה ההפך או פחות ממה שהיה לו, כדי שאולי יום אחד הוא יתעורר ויתגעגע למה שהיה לו. ואני ממש מקווה לאותו אחד כזה, שהוא יתגעגע שיהיה מאוחר, שהיא תמצא אלף פעמים טוב ממנו. כי בעולם חוסר סיפוק, חוסר הכרת תודה, הכרת טובה ואמירת תודה, זה דבר שבסוף יביא אותך עצמך לנפילה בגוף, בנפש ובנשמה. כי לא להיות מודה, לא להיות עם הכרת הטוב, לא להיות מסופק ולראות בעין טובה את מה שיש ויש טוב, זה לחיות כל החיים שרע, רע מאוד לי. ומי שחי שמאוד רע לי, דעו לכם שלא רק רע לו, יהיה רע לכל הסביבה שלו. אדם לא מסופק זה אדם לא מאושר, ואדם לא מאושר, אי אפשר שאנשים סביבו יהיו מאושרים איתו או ממנו. תזכרו את זה. וזה עוד שיעור שדרשתי בתוך בית, אצל אור המתוק. אני לא יודע אם זה קשור אליכם השיעור, אני לא יודע אם זה מדבר אליך או מדבר למישהו כאן, אבל ראיתי את הפרצופים של האנשים ונשים כאן, ואני חושב שהשיעור הזה הוא חובה לבין אלה שישבו כאן, לבין אלה שהם לא כאלה, לבין אלה שחוו את זה על בשרם, או לבין אלה שבזכותכם רואים את השיעור הזה בבית. ובלי להכיר אתכם ולדעת מי אתם, בתוך ליבם אחרי השיעור הזה, למדו, ילמדו, ילמדו אחרים, בזכותך, בזכותכם. זה בעצם מטרתה של תורה, זה המטרה של כל שיעור, לא לבוא לקבל כבוד ונשיקות בידיים, ולא לבוא ולהיות הקדוש שהכנסנו הביתה, אלא להביא הביתה מישהו שיהפוך את הבית הזה לא רק לבית מלא קירות, אלא לבית מלא שמחה. ואת השמחה לא מביאים הקירות הלבנים. את השמחה מביא האדם עם מחשבה טובה, עם ראייה טובה, עם ראייה לבנה ולא שחורה, עם נפש טהורה ונקייה, ולא נפש של פחם, שכל דבר רואה שחור בעולם. ואני מקווה שבזמן הזה שניתן לי, ואני הקצבתי לעצמי את השיעור הזה איתכם, אני מקווה שהמטרה שלי הושגה בין בפרט, בין בכלל, בין בכלל כלל ישראל שצופים בשיעורים שלי. ואני תמיד אומר, אני גאה בתוכן השיעורים שלי, כי הם אף פעם לא ממני. הם מהרבנים שמהם אני לומד, הם מהספרים שמהם אני קורא ולוקט, ומהחיים, מהחיים שעברתי, עדיין עובר, ולא רק על בשרכם, לא מעט על בשרי. ועברתי לא מעט על בשרי. כדי לבוא להגיד לכם שעל בשרכם ובשרי, הוצאתי את השיעור הזה כמו כמעט כל שיעור בימי שנות חיותי. גם כאן היום. באתי הביתה למשפחה נפלאה, מהממת, אנשים מתוקים, כל אחד יותר מהשני. ולא רציתי להוציא פה משהו של שתצחקו ממני, או שתראו בי איזה כלי קודש. אני יהודי פשוט. רציתי רק דבר אחד, שתצאו מפה יותר מסופקים. ומסופקים זה אנשים שאומרים תודה לאלוקים, ותודה לאלה שהוא שלח לכם. כי אנחנו פה שליחים שלו לעשות אחד לשני טוב. אם לא נגיד תודה אחד לשני, אז אנחנו פשוט נראה רעה, קרובה,
חוזרת ומתקרבת. כי מי שלא יודע להודות, או מי שעוד משיב רע על תודה, הרע לא תצא מהבית שלו, גם אם כרגע היא בהפוגה. זה כמו שעכשיו עשו הסכם עם עזה. כן, שקט יענה בשקט. וכולנו פה יודעים שהשקט בקרוב יופר. למה? כי המחבלים הם מחבלים. ויהודים הם יהודים. רחמנים. מחבלים הם לא רחמנים. הם רוצים לאכול אותך ולתקוף אותך ולהרוג אותך ולהשמיד אותך. אתה יכול לשנות מחבל שיהיה צדיק? לא. אז אדם שלא יודע להודות, אדם שהיה לו רע ועשו לו טוב ונהיה לו טוב, והוא לא אומר תודה, והוא עוד מחזיר רע תחת טובה, גם אם יש עכשיו שקט, הוא יקבל רעה בקרוב בחזרה. למה? כי הוא אחד שמשיב רע תחת טובה, לא תמוש רע מביתו. לא צריך להיות מופתעים שלא יוצאת לו הרע מהבית. הוא פשוט כפוי טובה אחד גדול, וכפוי טובה לא רואה טובה. דרך אגב, הכרת הטוב יש בו מראשי תיבות של שם השם. כפוי טובה בשם השם יוד, ה, יוד, קי, וו, קי, כפיות טובה זה חף תת. אין תותיות השם, אבל הכרת, ה, הטוב, יש פעמיים, ה. שמי שיש לו הכרת הטוב, שם השם עליו. ומי שאין בו הכרת הטוב והוא כפוי טובה, שם השם וגם השם לא עליו ולא מצדדיו, אלא מאוד מאוד רותח וכועס עליו. שלא נהיה מי אלו. שנהיה מאלה שמכירים טובה. פתח תקווה, קהל קדוש. קודם כל, אורוש, תודה רבה שהזמנת אותי לכאן. תודה לך ולכל מי שהיה שותף איתך בערב הזה. אני רוצה להגיד לך שפגשתי את הזוג הזה, אני לא יודע אם בני זוג, אותך ואת המתוק הזה במעלית, ושאלתי אותם אם אתם, אמרו לי כבוד לראות אותך וזה, אז חשבתי אולי דיירי השכונה, הבניין, אבל מאוד מאוד אמרתי איזה מתוקים, הם הלוואי שיהיו בשיעור, אז שאלתי אותם, אתם באתם לשיעור? אז היא אמרה לי, ברור, כזה ברור שוואלה, אם ברור כזה, היה לי ברור שיהיה שיעור טוב. תודה רבה. תודה רבה לכם. אז באמת תודה רבה. יש לכם שאלות? רוצים לשאול שאלות? לא השארתי לכם את המקום לשאול שאלות, אה? אין לי את זה לבעות שעה טובה, זה מה שחשוב. תודה, מותק. וזה אחרי שהיה פה 1,001,000 הפרעות וניסים. בבית הם לא יראו את כל הניסים והנפלאות שהיה פה, כי יש עורך שעורך. אבל את זה עכשיו הם יבינו שהשיעור לא היה הדקות שכאילו זה מופץ בדקות. היו פה רבע שעה של ניסים ונפלאות שהם לא היו בפנים. אבל אני מודה לכם על כל השעה המתוקה הזו שהייתי כאן איתכם, שהייתם איתי. שלושה דברים אני רוצה להגיד לכם. אחד, לאחל לכם רק טוב. שנהיה מכירים רק טוב ואומרים תמיד תודה לא רק על הטוב, שזה גם טוב. אז זה דבר ראשון. דבר שאני רוצה להודות לך באופן אישי, אור אהוב שלי, שאתה באמת אור גדול, בין שאתה בא לשיעורים שלי, בין שאתה הזמנת אותי היום, והלוואי וירבו כמותך בישראל, שמזמינים אותי וגורמים לי להוציא את הדברים שאני בולע כל השבוע, כל יום מאנשים, מסיפורים, מזה אני בונה שיעורים, בין סיפורים, בין מהחיים, בין מהספרים. אז תודה לך שבזכותך אני מוציא שיעור כזה מתוק וחשוב החוצה, ושתפילותיך ודמעותיך ולבך הטוב תמיד יעמדו לך לזכות, שתזכה לאשת חיל בקרוב בעזרת השם, ושתזכה להיכנס לחופה עם אישה צדיקה וצנועה, שלא תקפוץ ותקפיץ את עצמה מול חברים, אלא תקפיץ לך בשמחה את החיים, רק לך, מגיע לך. לא אישה ציבורית, אישה זה לא רב-קו, אישה זה לא אוטובוס, אישה זה אמור להיות משהו פרטי כפרה עליך, ספיישל, לא אשתי, אשתו, היא האישה של כל החברים שלי, אשתי אמור להיות אשתך, שלך, מלשון שלי, שכזאת תביא לחיים, שתהיה רק שלך, בסדר? מתוק אתה.
מי שרוצה לעשות מעשה דומה לשלך, להזמין שיעורים לבית, לבית כנסת, לכל עיר, לכל מדינה, המספר להזמנת שיעור, בין אלה שסופים בבית, בין כאן, המספר להזמנת שיעורים 052-977-1033. תראה, דיברתי על ניסים ונפלאות, המצלמה הזאת נכבטה. יהיה פה משהו משהו השיעור הזה, בן פורד יוסף. דבר אחרון, אחרון אחרון, מי שרוצה לדעת מתי יש לי שיעורים בפתח תקווה או בכל מקום שהוא גר בו, אז יש לי מספר לעדכונים, שאתם יכולים להיות מעודכנים תמיד, איפה יש לי שיעורים. למשל השבוע, יש לי בקריית ים ביום ראשון, יש לי ביום שני, נתניה פעמיים, יום שלישי, בעזרת השם יתברך, יש לי תל מונד בשעה 7:30, ביום רביעי יש לי מבשרת ציון, שיעור כפול, ביום חמישי חולון ואשדוד, וככה כל שבוע בין 2-3 שיעורים, חלקם פרטיים, אני לא אומר את הפרטי, מה שפתוח לציבור, את זה לא הודעתי את השיעור הזה, כי השיעור הזה פרטי לציבור, הוא פרטי, הוא לא לציבור, אז מה שאמרתי זה שיעורים ציבוריים, אפשר להתעדכן, במספר שאני אתן למי שרוצה לרשום מספר, לשלוח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, יצרפו אתכם, 050-63-222-63. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.